טוב, צהריים טובים לכולם, כמו שאנחנו כבכל שבוע, פינת מצב הים. כמו שאתם רואים היום, שוב יש לנו ים שקט, ים יפה, דגל לבן. הים טוב מאוד, רגוע, השתחררנו קצת מהמדוזות. הצפי לקראת שבת זה סביר שהים קצת יעלה, יהיה קצת ים יותר גלי, לא כל כך שקט כמו היום. מקווה שלא יעלה יותר מדי, מה שאנחנו רואים, שלא יהיה ים סוער לגמרי, אבל יהיה קצת יותר גלים. כנראה ביום שבת יהיה דגל אדום על תחנת ההצלה. הכל ברמת הסבירות, כי אנחנו אומרים, הרוח משתנה, מצב הים יכול להשתנות, הטבע יותר חזק מאיתנו. סך הכל ים טוב, פחות מדוזות, ואפשר לבוא וליהנות כרגיל כמדי שבוע. החופים פתוחים, תחנות ההצלה עובדות עד 7 בערב, מ-7 בבוקר, כולל שבת. ותבואו ותיהנו, הכי חשוב, כמו שאנחנו אומרים בכל שבוע, לבוא לתחנות, לחופים שבהם יש תחנות הצלה מאוישות על ידי מצילים, שעובדים בהם, להישמע להוראות המציל, לשבת בצל, לשמור על הכל, וזהו, הנה זה, יש לנו פה, one minute, go inside. ראיתם, יש לנו תייר שבא לשאול משהו, ילד, וכבר אנחנו נענה לו. בכל מצב, שיהיה לנו שבת שלום, כל טוב, ותבואו ליהנות. ביי ביי.